שלום חבר'ה! פרק מספר 3! 3! של מה בקופסה, או ליתר דיוק מה בקופסי. בקופסוש. כן. בקופסונת. הפעם קיבלנו קופסה קטנה קטנה והיא קצת שונה. אבל אנחנו נסביר לכם מה קורה זה. להבדיל מנרד בלוק. שאני מתחיל לעבוד לפתוח את זה בינתיים. כן, קצת מסובך, כך מספריים. תודה רבה. אז להבדיל מנרד בלוק שהוא מיועד לגיקי, אמרנו לכם שיש כל מיני סוגים שונים של קופסאות. הקופסה הזו קוראים לה סקוש בוקס, אני יכולה לחפש אותה בגוגל, ומה שבעצם היא עושה, היא בעצם מספקת מדי חודש ממתקים מגניבים מיפן. העובדה המפתיעה ביותר, נמרוד, כן, היא שהקופסה הזו בכלל לא מגיעה מיפן, היא מגיעה מהונולולו, הוואי. איזה עולם קטניה, זאת משהו. מהונולולו, כאילו מיפן להונולולו ואז... לא, לא, אני לא יודעת אם מיפן להונולולו, אבל היא נשלחת בעיקרון מהונולולו הוואי, לארצך ארצות הברית, היא מגיעה לפה. אי אפשר לשלוח אותה ישירות כמו מרבית הקופסאות, אבל היפה שבאמת באמת כל שבוע, כל שבוע, כל חודש מקבלים חבילה כזו. למה היא כל כך קטנה? תכף אנחנו נראה מה יש בפנים, כי היא מכילה בעצם דוגמיות שונות מכל מיני ממתקים מיפן. אבל ההבדל הוא שגם פעם בחודשיים יוצאת קופסה שקוראים לה פרימיום, שהיא בערך דאבל בגודל, לפי משהו שיש לנו סייב סביבה. נגיד הקופסה האחרונה שיצאה הייתה ולנטיין בוקס, שהיו בכל מיני ממתקים רומנטיים. ובגלל שאנחנו אוהבים לנסות קופסאות וזה, אני בעיקר, אני בעיקר מקווה לקבל פה ממתקים מוזרים שלא ראיתי בחיי ולנסות. גם אני, ואל דאגה, אנחנו לא נטעם משהו שיכול לפגוע בכם או בקשרות שלכם. נכון. Don't worry, אנחנו נציג, אנחנו לא נטעם. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה לחגוג את חבילת הסמוש בוקס הראשונה שלנו. סקוש. סקוש. סמוש זה ערוץ אינטרנט. סמוש בוקס. נהדר. אז סקוש בוקס הראשונה שלנו היא משהו שאני, אני יש לי סטייה קלה לגבי דברים שקשורים למזרח הרחוק. ובכל הפעמים בהם גרתי סלש ביקרתי בלונדון, יש לי חנות אחת שאני אוהבת ללכת אליה. ובאמת שפעם האחרונה שהייתי, שזה היה בקומיקון, קניתי כל מיני קשקושים, ונשאר לי משהו אחד, אמרתי, This is made in China. אנחנו פותחים את זה אפילו עכשיו כדי שתבינו שלא עשינו את זה. מה יש פה בעצם? קוראים לזה ST Instant Tea Drink with Tapioca Pearl. עם טפיוקה. עם טפיוקה, עם פניני טפיוקה. טפיוקה למי שלא יודע, זה סוג של, נגדיר אותו, דגן. דגן? אני יודע שיש טפיוקה פודינג. טפיוקה פודינג זה אחד הדברים הכי טעימים שאכלתי בחיי. כל פעם שאני בארצות הברית, אני נכנסת לסופר אחד וקונה לי כאלה. בואי נאכל דברים. אבל מה שדברים זה המשקה שבעצם מערבבים אותו עם מים והכל. אומייגאד. רגע, בוא נראה לי. אני ממש מרגישה כמו אמי מייד אין ג'פן עכשיו. יש לנו... צינורית. זה צינורית או קשית? קוראים לזה You Love It, האמת, אני לא אצינית, אז אני מניחה שזה מה שכתוב גם ביפנית. יש כאן משהו עם אפקה, ומשהו עם... זה, בהוראות. זה, יש פה כל מיני דברים מוזרים בפנים, שאני לא יודע איך להגדיר אותם. אוקיי, צריך לשפוך, יש פה את המילק טי פאודר, שזה הגדול. This is milk tea powder, אוקיי. כל פעם שאתה מתקרב מדי על המצלמה, אתה הורס את האור, אז תיזהר. וטפיוקה פרו, צריך לשים את זה בתוך הכוס. אני הבאתי, הכינותי מראש כוס. מה כתוב פה? Stupid is a stupid does. תגידו לי מאיפה המשפט הזה, אם אתם יודעים. אתם יודעים איך 5 נקודות. אנחנו שמים את זה בתוך הכוס. תריכי. איך היית מגדירה את הריח הזה? משהו ונילי מאוד, ונילי חלבי. וזה אבקתי מוזר והרבה. אבקתי מוזר, אוקיי. את הפרל עכשיו. עכשיו הפרל. וזה עוד לפני שפתחנו את הקופסה, כן? זה גם מספיק מוזר בשבילי הדבר הזה. אוקיי, מה יש לנו פה? בוא נראה להם איך נראה כדורי טפיוקה. רגע, ככה. זה נראה, כדורים קטנים ומוזרים. אגב, מאוד בריא, מאוד בריא טפיוקה. כן? מי שלא יודע, דל בקולסטרול, דל בשומנים. קדימה. מאוד מאוד בריא, עושים מזה דייסות, עוגיות. אוקיי, עכשיו, אוקיי, עכשיו... מים חמים, שמתי פה כדי שלא יתקלקל. כמה? 150 מיליליטר, זה בערך, למלא את הכוס בערך. אוקיי. קדימה. הגלוג, גלוג, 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 גלוג. הגלוג, גלוג, גלוג, גלוג. זהו, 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 זהו. That is weird.
ועכשיו אנחנו מערבבים. ובזמן שאנחנו מערבבים, אנחנו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו כבר בתור... יאללה, אז אני אוציא דבר, דבר ראשון, ונראה, תביא. בוא נפתח את הקופסה. וואו, יש לזה ריח מעולה. אוקיי. יש לנו גלויה שבטח כתוב... גלויה שבטח אומרת מה יש כל דבר. יש הרבה דברים, חבר'ה. זה הכל ארוז פה, בתוך כזה, ואז יש משהו חמוד נורא יפני. אתה שוב הורס אותו. כזה, בסדר, הוא יחזור, הנה הוא חזר. וואה, אוקיי, בוא נתחיל. רגע, בוא נתחיל, בוא ננסה לעשות את זה ביחד. יש לנו כאן... ככה זה 10 נראה. 10 מוצרים, ככה זה נראה. מבפנים. כן. אם אתם יכולים נראה לראות. נראה גדול יותר שם את זה. כן. אתה רוצה לטעום את הטפיוקה בינתיים? כן, זה כבר מוכן. כן. נראה כאילו שהיא אוהבת את זה. נו, אז תתני לטעום, בוא נראה. אומייגאד. זה ריח מוזר. זה בהחלט ונילי וחלבי. תטעם את זה. ומתוק להחריד. אבל טעים. וואו. אבל מה עם הטפיוקה? מבנים. נמס. וואו, זה טעים, נורא חבר'ה. נורא מתוק, נורא חלבי. שננסה כן. לנחש מה זה, אוקיי, מה זה, אני מנסה להבין. Combining character. אוקיי, זה מלמד אותך בעצם כל מיני דברים. אריגאטו, אוניגאי שימאסו. אוניגאי שימאסו, what can I ask? פליז. או יעשו מנסאי. איזה מגניב, זה בעצם כל מיני צירופים. אני פותח את הדבר הזה, אני לא יודע מהו. בוא נראה להם, אתם רואים? בוא ננסה להבין מה זה, תראה לי. מאוד מאוד יפני, הדבר הזה. למה לא כתוב מה זה, אבל... אני לא יודע. כשאני אנסה לנחש, לדעתי זה ה-pressed roast, שזה roast buttery biscuit sticks. במילים אחרות, מקלון ביסקוויט. אוקיי, זה נראה קצת... לא, זה נראה לי דווקא לא, זה נראה לי במבתי, לא? כן, זה נראה קצת כמו במבה ענקית כזאת. במבה גדולה. אני אנסה לחפש אותו. עם ריח מוזר רצח. יואו, מה זה מזכיר לי הריח הזה? אני לא יודע, אבל אני הולך לתת באיזה ביס. יש בזה משהו נורא מוזר, בזה שאתה כאילו... אני אנסה להבין מה אני... רגע. תביאי לראות רגע. זה לא אפל פאי קרים סנדוויץ' לא כזה. הנה, זה בטח. אני מפחדת לאכול את הדבר, מייבו סטיק. Fermented bean, אוקיי, זה שועית מוצסת. שועית מוצסת, סלט וטונקצו סוס פלייבר. אין לי מושג מה זה אומר. אין פה שום דבר. טונקצו זה בעצם רוטב עגבניות. כן, עם, יש בזה עגבניות, זה קצת... עם פעורי לחם וקצת פיקנטיות. בוא ניתן. אני דווקא די אהבתי את זה, זה קצת בצורה נורא נורא מוזרה, זה כמו אם תיקחו במבה, זה חריף! כן, תורידו מהבמבה את הטעם של החמת בוטנים, זאת אומרת במרקם זה במבה, ועל זה יש אשכרה עגבניות, כאילו טעם חזק של עגבניות, כמו רסק עגבניות כזה, וקצת חריפות. זה חטיף. אני כן רוצה לחפש את זה. קיטקאט. קיטקאט. האם מוכר לכם? קיטקאט החמוד? הקיטקאט הזה, קיטקאט ווייט. אוקיי. ואמור לי, הטעם שלו הוא זה, קודם כל זה מהדורה שיוצאת רק ביפן. כן. והוא אמור להיות בטעם של אוריו אייס קרים. אנחנו נדעתי מה שנעשה זה נחלוק את זה ביחד ונראה זה חצי חצי. אחד, אני אחד, מוכנה. שלוש, ארבע. עדין. נחמד. זה טעם של אוריו אייסקרים. בסוף יש לו. זה בהחלט אוריו, אני מרגיש אוריו. כן. הוא הרבה יותר עדין מקיטקאט רגיל. כאילו מבחינת המתיקות הוא הרבה יותר, הרבה פחות חזק. אני לא רוצה לאכול הכל. כן. למרות שאם יהיה משהו ש... אוקיי. אנחנו אחר כך נאכל הכל כאילו שאנחנו...
אנחנו ניתן לך את זה, אתה לא פותח אותו. אומייגאד, אוי לא. יש איזה ציור של תמנון. תמנון. אנחנו לא נפתח אותו כי אני גם לא רוצה לאכול דבר כזה, אבל... איפה הוא? קוראים לזה dried fish jerky strip. במילים אחרות דג מיובש בג'רקי. יש בזה וואסאבי, תמנון. ופיקלד פלאם, שזה כאילו... מה זה פלאם בעברית? שזיף. שזיף, שזיף כבוש. למה? רק בוא נראה מה... תמנון? הקופסה שלו מגניבה. מגניבה מאוד, אבל אני לא חושב שאני רוצה לאכול חטיף תמנון מיובש. אני חושבת שאחד הדברים המגניבים בכל החבילות האלה, זה שבגלל שאין מילה אחת, אלא אם כזה מותג מוכר, באנגלית, אז זה כאילו, לפתוח, לא לפתוח, לפתוח, לא לפתוח. חבל שאנחנו לא יודעים יפנית. אני לא חושב שאנחנו נפתח את זה. חבר'ה, תמנון מיובש. אשכרה. וואו. טוב, אפילו את הערך הקלורי שלו אני לא יכול לקרוא, כי זה הכל ביפנית. קדימה, מה עוד יש לנו? זה עוד אחד. זה עוד אחד כמו זה, שיש לו חבילה מגניבה נורא. נכון. אנימציה. עוד אחד כמו הבמבה עם הקטשופ. במבה עם קטשופ. זה פרס רוסט. לא צריך להתקרב, אפשר לראות זה. שזה בעצם roast buttery biscuit sticks, במילים אחרות מקלות ביסקוויט. אוקיי. מקלות ביסקוויט, roast buttery. זה אומר שזה גם חמאתי. איפה המספריים? שלא נהרוס את זה. איזה מגניב, אפילו שזה קטן, יש פה כל מיני הפתעות. אז הדבר הזה אשכרה אפשר, זה כאילו ללמוד יפנית לילדים. אפשר, יש פה כל אות. ואיך אומרים אותה, וציור קטן של כאילו משהו שבטח מתחיל בבוא כזה. טוב, זה קצת נשבר לי, אז אתה תיקח את הגדול, אני אקח את הקטן. שלוש ארבעה, ו... That's nice. I like it. בואו נטבול אחד בטפיוקה. אני תביא לי אחד בלי טפיוקה. אני רוצה לטבול את שלי בטפיוקה. נחמד, חמאתי מאוד. כן, אין בו שום דבר מוזר או משהו, כן. נכון, זה משהו שאני יכול לראות שמוכרים גם, שימכרו גם פה בארץ. זה מין כמו בייגלד, נורא נורא דק ולא מלוח, מתוק וחמאתי. אוקיי, הבא. לוק. לוק. לוק זה סטרוברי לוק צ'וקלט. במילים אחרות, ריבועי שוקולד עם סנטר של סטרוברי, של תות. זה כמו תותית. תותית קראו לזה? איך קראו לזה? היה כאלה... האמת שיכול להיות שזה כמו תותית ובננית. כן, היה כאלה. שוקולדים שבפנים... איך אנחנו... לא, אבל זה ממש פרלים. בבקשה, קחי לך ביס. אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות. תביאי, אני אראה להם. אוי ובוי! אוי ובוי, טעים? כן. זה כזה באמצע. זה לא נזלי. רגע, אופה. וואו. זה לא נוזלי, זה מין כזה... בוא ננסה. זה כאילו השוקולד רך מבחוץ, ובפנים זה... לא קרנצ'י, זה גם כן כמו מרקם של במבה כזה, אבל בטעם תות. כמו במבה תות קטנה מצופה בשוקולד. כן. עכשיו יש פה שני דברים קטנים שאנחנו לא נאכל אותם כי הם... נורא נורא קטנים, אבל אנחנו נסביר לכם... סוכריות? זה green tea chocolate. אומרים לכם שוקולד של תה ירוק. Yes. יש בזה גם שקדים. Yes. זה... טוב, זה אין לי יותר מדי מה להראות לכם, רק טיפה חמודה מאוד. זה, אני לא מצליחה להבין מה זה. צ'לסי. זה צ'לסי, כתוב על זה צ'לסי, כן. ראיתי צ'לסי איפשהו. הנה, צ'לסי. צ'לסי סקוטש קנדי, זה butterscotch yogurt or coffee flavors. נחמד. אוקיי. והאחרון, אנחנו כן יכולים לטעום, לא, זה לא האחרון כי יש עוד בחבילה, אבל זה שוקולד שקדים. Almond chocolates. זה ממש כאילו מרגיש בריטי, סקוטש קנדי והאלמנד צ'וקולט. אני יודעת שאתם אומרים לעצמכם, אבל אין פה איירון מן, אין פה בובות, אבל תשמעו, החבילות האלה
דברים שלא ניסינו בחיים, ושהסיכוי שהגיעו לישראל, נכון. הם 0.00001. תמיד מעניין אותי לאכול דברים ממקומות אחרים בעולם. חוץ מזה שגם אוכל, זה להיות גיק, גיק של אוכל, פודי גיקס, בקרוב באינטרנט, המיזם הבא שלנו. טוב, זה נחמד, זה האמת, אכלתי הרבה כאלה שקד מצופה בשוקולד. אני חייבת לדעות שאני לא... I'm not a chocolate fan. נכון. אני לא חובבת גדולה של שוקולד. למרות שלמדתי איך עושים שוקולד. אוקיי. זה לא חובבת גדולה. תגידי, מה עם הטפיוקה בפנים? הוא נמס. מה פתאום נמס? הוא לא נמס. יש כדורים של טפיוקה בפנים, בוא ננסה. לחיים, חבר'ה. That is weird. אתה לא אמור לאכול טפיוקה במרקם שלו ככה. אז למה שמים את הטפיוקה בפנים? כי הוא מוסיף לזה טעם אחר, והוא מכניס טעם. זה כמו חתיכות קטנות של גומי שמתפרקות. גם מבחינת הטעם. הטפיוקה לא מומלץ בכלל. אתה עצמו נחמד לטעמים קצת... כתוב כאן, avoid choking with tapioca pearl. תודה רבה שאתה אומר לי עכשיו. אוקיי, שני דברים אחרונים. זה נקרא... כן? לא. לא? כן, זה. רגע. כן, זה נקרא. לא, זה לא נקרא. לא, לא, אני מנסה להבין מה פספסנו. אז תביא, אני אפתח את זה בינתיים. רגע, זה... מצונגה. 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 זה עשינו, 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 זה עשינו. אוקיי. זה אפל פאי קרים סנדוויץ'. מצונגה. בעצם עוגיות עם מילוי של פאי תפוחים. בבקשה. מצונגה. אין כל כך מה להראות כאן, אבל... בסדר, אני צריכים לראות אבל. יש איזה טעם של עוגת תפוחים. ממש. וואו. טעם חזק של עוגת תפוחים. זה בס הזה שאי אפשר להביא ריחות ב... תריחו. תריחו. ריחים? תעשו. עוגת תפוחים, אפל פאי כזה, כמו טאפו פאי בבורגרנץ'. האמת שלא, הרבה יותר ריח של תפוחים. טאפו פאי בבורגרנץ', עוד פעם אתה מזכיר לי את זה, אני מתגעגעת לטאפו פאי בבורגרנץ'. נגמר, אין טאפו פאי בבורגרנץ'. נחמד, טעים מאוד. זה כמו לאכול ביסקוויט ולקבל טעם של עוגת תפוחים. כן, נחמד. לא רע בכלל. נחמד. אוקיי. כן, וואו. ממש עוגת תפוחים, עם הקינמון ועם כל ה... אני בטוחה שווילי וונקה לא חשב על הרעיון הזה. ווילי וונקה? אוקיי, ונקנח בדבר החמוד הזה, חייב להראות אותו למצלמה, יש לו כאילו פרצוף. יש לו, רגע. פרצוף יפני קטן, רגע שלא נראה את הפרצוף שלך, נו, נו, קדימה, הנה הוא, פרצוף יפני קטן, הלו. אוקיי, לזה קוראים קוקשי אררה. קוקשי אררה. שבעצם, baked rice crackers, במילים אחרות, קרקרים שמעשויים מאורז, והעטיפה שלהם זה כאילו, מסתבר שהשלישי במרץ, הוא גורלס דיי ביפן. וזו עטיפה מיוחדת לגורלס דיי. רגע, יש לו כאילו, אז את קיבלת את הראש, אני קיבלתי את הגוף. קיבלתי עיגול ואני קיבלתי כזה. איזה טעם יש לזה? אני יודע שזה טעם שלא היינו צריכים לסיים איתו. קחי. אתם מכירים את זה שמוכרים בסופר מנצ'יז? נכון. כל המוזרים האלה? כן, יש את האלה שקוראים מנצ'יז שחלק חריפים וחלק זה, יש את האלה שהם פחות טעימים. זה. אני מתה על כאלה. כן? זה נדבק לי לשיניים. מנצ'יז. זה כאילו קרנצ'י נורא, אבל יש לזה גם דביקות נורא גדולה. אז מה היה לנו? היה לנו... רגולש ברקס. פרסט טוב. סליחה. היה לנו פרסט רוס, קוקשי אררה, אפל פאי קרים סנדוויץ' ומייבו סטיק, קיטקאט ווייד, דרייד פיש ג'רקי סטריפ, שזה הדבר היחיד שלא אכלנו. כן. אלמונד שוקולד, צ'לסי סקוטש קנדי, סטרוברי, לוק צ'וקולד,
green tea chocolate וג'אפניז היגרנה, אירגנה צ'ארט. זה בעצם הטבלה. הדבר המוזר הזה עם החתיכות גומי בפנים. כן, אז למי, אז חבילה הבאה תהיה חבילה מיוחדת, באפריל יוצאת חבילה פרימיום, שהיא חבילה גדולה יותר. ומעניינת יותר, אז אנחנו מחכים לה, אנחנו נמשיך לקבל. שמה היה הנושא שלה, את יודעת או שעוד לא? לא פרסמו את הנושא שלה, אבל יש בה הרבה הרבה, אם פה יש 10 מוצרים, אז זה בערך כפול בגודל, שזה מגניב. אבל החבילה הבאה, כאילו הפרק הבא של מה בקופסה? הפרק הבא אני מניחה שיהיה נרדבלוק. עוד נרדבלוק? כי הוא ממש יוצא מחר מחרתיים מקנדה. אל ארצות הברית ואז עושה את מסעו לישראל. מה לדעתך היה הכי טעים? מה הכי אהב? מתוך כל מה שאכלנו. וואו. רק לסיכום. אני חייב להגיד שדווקא בצורה מוזרה, הבמבה הגדולה עם הקטשופ היה לי מאוד נחמד. באמת? כן, אני חושבת זה כאילו מה שחיפשתי. חיפשתי משהו שעוד לא אכלתי בחיים שלי, ונניח שוקולדים עם שקדים, זה משהו שאכלתי, וגם הביסקוויט הזה, זה משהו שאני יכול לדמיין. אבל אני אלך על הטפיוקה. כן, מה, על זה כאילו? שלא קשור כל כך, כן. אבל רגע, לא ניסינו את זה, מה זה? זה קש? זה קש שהיית אמורה להכניס את זה כאן. אם הייתי שמה את זה פה. ואז הקש הוא מספיק גדול כדי שיוכלו להיכנס כדורי טפיוקה. תשפוך. מה? קצת. מה? טוב, חבר'ה, אנחנו מקווים שנהנתם מה... היא אוהבת את זה. מה בקופסה המעניין והמיוחד הזה? הבית הבחירה, משה. אנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.